אם אתם מרגישים תפיסות שרירים כרונית בצוואר או בשכמות, או שהכאב מקרין אל הראש או אל היד, כנראה שאתם סובלים מבעיה צווארית או חוסר איזון בחגורת הכתפיים. אצלנו במרכז לטיפול בכאב בנס ציונה, יש מגוון של שיטות טיפול אפקטיביות במיוחד לכאב שלך. אנו משלבים טיפול בשיטת הרכבות האנטומיות, דיקור נוירולוגי יפני, טיפול בטריגר פוינטס ושיטות נוספות, שאותן אנו מתאימים לאחר אבחון מיוחד בשיטת הרכבות האנטומיות ושיטות בודי רידינג. גם אם כבר ניסיתם מגוון טיפולים קונבנציונליים ולא מצאתם הקלה לכאב, מלאו את הפרטים לפגישת אבחון שיורד לשורש הבעיה ומציע פתרונות משולבים בהתאמה אישית. עד שנתראה, שיהיה לכם יום בריא ונטול כאבים.